תקשיבי, אלוהים עכשיו מתעץ איתך. הופ, הופ, סטופ. אלוהים מתעץ איתך, אומר, אתה יודע, אני צריך ירוץ. זאת אומרת, למה אתה צריך? אומר, תראי, אני רוצה את השמש להזיז טיפה שמאלה. אומרת לו, תזיז טיפה שמאלה. אומר, לא, אני לא יכול. אומרת, למה אתה לא יכול להזיז את השמש שמאלה? אומר, אני רוצה שתהיה ימינה. אומרת, אז מה הבעיה? אומר, לא, אני רוצה שתהיה שמאלה. שים שמאלה, לא, אני לא רוצה, אני רוצה שתהיה ימינה. אז את אומרת, רגע, למה שמת פה? אז הוא אומר לך, תראי, אני מצד אחד רוצה שזה יהיה ימינה, מצד שאני רוצה שיהיה שמאלה. אז בסוף החלטתי לשים באמצע. כאילו, למה שמתי פה? כי אני יותר רוצה ימינה ופחות שמאלה, למה שמתי פה? אתה רוצה... כאילו, אתה עושה בדיוק את מה שאתה רוצה. נכון. מצד אחד אתה רוצה ימינה, מצד שני אתה רוצה שמאלה. אבל כרגע אתה רוצה יותר שמאלה ופחות ימינה, או כרגע אתה רוצה יותר ימינה ופחות שמאלה. אתה שם, אתה בדיוק, בסוף אתה עושה בדיוק את מה שהכי מתאים לך כרגע. איך אתה מזיז... לא, בסדר. את, מי שמחליט בסוף אם את סובלת או נהנית, זה את. לפי מה שאת רוצה, אבל כרגע אני רוצה לסבול את המצב. אם אני ארצה 4%, מה אני צריכה לעשות? אני רוצה רק 4% סבל. אני כרגע ב-50% אני רוצה 4% סבל. רוצה להקטין את כמות הסבל. קודם כל, אם את רוצה 50% סבל... זה המצב ש... רגע, אני רוצה להמשיך. אם את אומרת, אני מוכנה עד 50% סבל, יש לך 25% סבל, 25, זאת אומרת, את בחופש. אבל אם את רוצה 4% סבל, ויש לך 3%, את הרבה יותר סובלת. מה אכפת לך מכמות האחוזים? אם את אומרת, אני רוצה עד 4 ונותנים לך 3, את הרבה יותר סובלת, מאשר אם את אומרת, אני רוצה עד 50 ונותן לך 25. מבינה את זה? תסביר לך. המתמטיקה שם. מאוד פשוט. אם את אומרת, אני מוכנה לסבול עד 50 יכולת, ונתנו לך לסבול 25, אז כמה את סובלת ממה שאת יכולה? חצי. אבל אם את אומרת, אני רוצה לסבול עד 4, ונתנו לך 3, כמה את סובלת ממה שאת יכולה? 3, אתה יודע. אני סובלת, נתנו לי 50. למה את רוצה 4? מה זה משנה מספר? אני רוצה פחות סבל, ואז הראשי להיות יותר... לא, אם את תרצה לסבול... לא, קודם כל, אם את רוצה לסבול עד 4, אז את עדיין תסבלי 4, זה בסוף זה אותו דבר, את בסוף סובלת 100% זה מה שאת יכולה. אז ה-100% שלי הוא 50. אוקיי. אני סובלת... ה-100% שלך זה 50, עכשיו ה-100% שלך זה 4, זה משנה, זה בסוף אותו 100%. את בסוף סובלת, את בסוף מרגישה כמעט... אם אני לא רוצה לסבול בכלל, 0% זה. אם את לא רוצה לסבול בכלל, את לא סובלת בכלל. איך אני מגיעה לזה? שאלה באמת. שנייה. בוא נדלג לשלב הבא. איך את מגיעה לזה? תרצי. איך אני רוצה? למה לך לרצות? את רוצה? מקבלת את מה שאת רוצה, למה לך לרצות? תראי, בא בן אדם, אומר, בא בן אדם לחדר. יש לו את כל האפשרויות. בא אלוהים אומר, אני אתן לך את כל האפשרויות. מה אתה רוצה? אתה הולך לשם, רוצה. עכשיו אתה אומר לו, תקשיב, אני רוצה לרצות משהו אחר, אני רוצה להיות שם. מי יחלך לשם? אתה אומר לו, אני לא רוצה להיות שם. אז מה אתה רוצה? כאילו, מה את רוצה? את מקבלת את מה שאת רוצה, מה הבעיה שלך? שאני לא יודעת מה אני רוצה. לא, לא, די עם הסיסמה הזאת. את יודעת מה את רוצה? את מה שיש לך כזה, אם היו פה פילים, ולא היית מסוגלת לחשוב על זה שיש פה פילים, לא היית חושבת על זה שיש פה פילים. כי המחשבה על הפילים הייתה משמידה אותך. אם יש פה שולחן, את חושבת עליו, זה בעיקר שאת מסוגלת לחשוב עליו. אם לא היית מסוגלת לחשוב עליו, לא היית רואה אותו. ולא משנה מה יקרה. אם את לא תצליחי לחשוב עליו, את לא תצליחי לסט אותו, יכול להיות שהוא יהיה, רק את לא תהיה פה. זאת אומרת, שאם את פה... אז איך אני עושה שינוי? למה לא לעשות שינוי? את מקבלת את מה שאת רוצה. מישהו, את אומרת לבוס שלך, אני רוצה משכורת 100. אתה לך 100. את אומרת לו, איך אני עושה שינוי? אומר לך, למה את רוצה לשנות? אומרת לו, ל-130. אומר לך, תבקשי ממני, 130. אומרת לו, לא, אני רוצה 100. אז מה את רוצה? מקבלת מה שאת רוצה. זאת אומרת, אבל איך אני אמצא יותר? אומר לך, אבל למה צריכה להיות קצת יותר? אני מקבלת את מה שאת רוצה. מה שאת רוצה, את מקבלת בדיוק. את כרגע, בסוף, זה לא הגעת את הצעים, בסוף, זה לא משנה. בוא נזרום עם השכל, בוא נלך על השכל, תקשיבי, בסוף, זה לא משנה מה יש לך או אין לך. בסוף משנה מה את רוצה ומה את לא רוצה וכמה טוב וכמה חלך.
את בחיים שלך מקבלת רע, כפי כמה שאת רוצה שיהיה לך רע, את מקבלת טוב, כפי כמה שאת רוצה שיהיה לך טוב. מה הבעיה? אז אין בעיה. בדיוק. אלוהים עובד אצלך. את אומרת לו, עכשיו אני רוצה יותר מאושרת. אוקיי, אני כל כך לא רוצה להרגיש רע, אני משחררת. לא, אני רוצה להרגיש רע, נאחזת. את מחליטה כמה טוב ורע את מרגישה. ואלוהים עובד אצלך, הוא משלם את האפורה כל הזמן שלך ושימים. אז אם אני לא יוצא את הרע, נגיד. מה זה נגיד? עכשיו את מקבלת טוב ורע לפי כמה שאת רוצה. יפה, ואם אני ארצה שינוי לרצון הזה? אם? אם אני ארצה להבין, אוקיי. כמו שאמרנו... את תמיד קיבלת, מקבלת ותקבלי. בדיוק את מה שאת רוצה. מה הבעיה מהן? מה הבעיות? הבעיה היא שאני לא יודעת מה... אני לא יודעת כמה אני רוצה. מה אכפת לך? את מקבלת מה שאת רוצה באותו רגע. אקראי. מה בא לך היום? קיבלת. מה בא לך? את לא יודעת מה צריכה להגדיר. מה שאת רוצה? תקבלי. מה אכפת לך? מה? כי אני לא יודעת מה אני מקבלת. אין לי... הוא לא מדבר. זאת אומרת, אין לי קשר איתו. אין לי קשר עם הרצון הזה. מה? תקשיבי, כדי לסבול... אין לי קשר עם הרצון הזה. מה זה רצון הזה קשר? אתה אומר שאני מקבלת כמה שאני... אני מקבלת כמה שאני רוצה. לא חברה את זה. כמה שאני רוצה... מה אתה אומר, אז הרב שהיא לא מבינה עליה. את אומרת, אני לא זוכרת שרציתי לסבול. נכון? אני לא זוכרת שרציתי... לסבול. כן. כדי לסבול, אי אפשר לרצות, לסבול. אם אתה רוצה לסבול, אתה לא סובל. כדי לסבול, זה רק אם אתה לא רוצה לסבול. אם היית אומרת, טוב, תראה, זה אני רוצה, אני זוכרת, וזה אני סבול, אני גם רוצה. אם אני זוכרת שאני רוצה לסבול, לא סובלת. לסבול זה מוכרח שלא תזכרי שאת רוצה לסבול. שאני לא אזכור, כדי לסבול, את חייבת לשכוח שרצית את זה. זה כאילו את אומרת, אני ארצה את זה וישכח שרציתי כדי שאני אוכל לסבול. זו לשאלה... כי אם אני אזכור, כמו שאמרת קודם, בהתחלה, אמרה, אני רוצה לזכור שהכל טוב. שיהיה מה שיהיה, אבל שאני אזכור את זה. כן. בהתחלה. כשהיא אמרה הכל מינוס אחד. אמרה, אני רוצה לדעת שהכל בסדר, אבל שיהיה מה שיהיה, אבל שאני גם אזכור את זה. כן. אבל שיהיה מה שיהיה, זה גם כולל לסבול. ולסבול פירושו שאני אשכח מעצמי שאני רוצה את זה. בוא אני אתקדם אותך קדימה. את מבינה את מה שאני אומר? פחות או יותר. אבל הבעיה היא אחרת. הבעיה היא שאת אומרת, לא מתאים לי שאני רוצה את זה. אני מבינה שאני מקבלת את מה שאת רוצה. אני מבינה שאני מקבלת בדיוק את מה שאני רוצה. אני רוצה ככה, אני מקבלת ורצה לנבל. אבל אני לא רוצה את זה שאני רוצה את זה. את זה עצמו אני לא רוצה. לא מתאים לי שיש לי רצונות לצבול. אני מבינה שאני סובלת כפי כמה שאני רוצה, ואני מבינה שאני נהנת כפי כמה שאני רוצה. אבל לא מתאים לי זה שאני רוצה... לא מתאים לי איך שאני רוצה את זה. עכשיו אפשר להגיד גם פה. אתה באמת לא רוצה איזה שאתה רוצה את זה? לא, לא, לא משנה שנייה. אבל בואי נקדם אותו. אתה כל כך מאמינה לזה שהיא רוצה... אני רוצה לקדם את המהלך. עכשיו זה עובד ככה, אחר כך יש וידאו שומעת עוד פעם. ואם את לא מבינה, שומעת עוד פעם. אם את לא מבינה, עוד פעם. אם את לא מבינה, את באה לשאול בפעם הבאה. עד הפעם הבאה, נגמר הזמן, יאללה, לבוא לשאול. עכשיו תסתכלי. את לא מרוצה מזה שיש לך רצונות. עכשיו, לאיפה זה מוביל? זה מוביל של למה אני רוצה. הבנתי שיש לי בדיוק מה שאני רוצה. למה אני רוצה את זה? למה? מה יש? מה הסיפור? למה אני רוצה את זה? למה? או למה אני לא רוצה את זה? אותו דבר, למה אני רוצה לסבול, או למה אני רוצה להיות אותו דבר. ואז, אם אין לך הרבה שכל עד היום, אז קודם כל את מגלה, כך אלוהים רוצה שאני ארצה. למה אני רוצה את זה? כי ככה המציאות רוצה שאני ארצה, וזהו, אין מה לעשות. אבל אם כבר יש לך שכל, ואת מבינה שעד זה המציאות, אז זה לא פתר את השאלה. אז את אומרת, למה אני כמציאות, למה אני כאלוהים רוצה לשים את עצמי פה עכשיו? למה? אני אלוהים, אלוהים זה אני. מי אני? אני זה שעכשיו חולם את החלומים, אני שאין חולם את החלומים. למה אני רוצה עכשיו לעשות את כפרת הכסף? למה? איזה סיבה? למה אני רוצה את זה?
למה אני רוצה את זה? למה? עכשיו פה יש שלוש תשובות שהן סוגרות את הסיפור בכל מקרה. תשובה אחת אומרת, זאת אומרת, למה אני רוצה את זה? ככה אני רוצה, וזהו. מה זה למה אני רוצה? זה מה שאני רוצה. ככה אני רוצה, וזהו. אני כאלוהים עכשיו רוצה שיהיה ככה. שאני אהיה קיימת, ושיהיה לי חשבונות, ושאני ארצה לשלם אותם, ושתהיה עבודה, ושאני לא ארצה אותם, ושאני אסבול מזה. למה? כי ככה אני כאלוהים רוצה. אני כאלוהים רוצה שיהיה ככה. ככה אני רוצה. עכשיו, אם את מזדהה עם המחשבה הזאת, את אלוהים, את המלך הכי גדול. אין שום דבר נגד רצונך. כאילו, כל הדברים שהם נגד רצונך, הם בכלל כרצוני. אני רוצה שיהיה ככה. אתה עוטף אותה בסוג של מקיף כזה? אני רוצה להיות קיים, אני רוצה שיהיה מקום וזמן, אני זה כלום, אני הראשון הוא כלום. אני הכלום רוצה שיהיה מקום וזמן, שיהיה אנשים, שאחד מהם יהיה התודעה הזאת שלי, ושירצה ככה, ושיסבול ככה, ושיקטר ככה, את כל הסיפור הזה, אני רוצה את זה בכלל. הכל טוב. לזה קוראים הכל טוב. אתם יש את ההיפוך. מה ההיפוך אומר? למה אני כאלוהים רוצה את זה? לא יודעת. ככה אני כאלוהים רוצה, מה אני יכולה לעשות? אין לי מי להתלונן. אני הראשון בשרשרת, ככה אני רוצה, נדפקתי. זהו, מה לעשות? אין את מי להשאים. אתה אלוהים, את מי להשאים? אני כזאת שאלוהים, אני כאלוהים עכשיו רוצה שיהיה לי רע. אני יכולה לעשות כלום, כי אני כאלוהים רוצה את זה. מה יכולה לעשות? יכולה להתפלל לאלוהים אחר? עכשיו, את יכולה להגיד, אני מקווה שיום אחד אולי אני אפסיק לרצות. תקווי, כרגע את פה, ככה את כאלוהים רוצה, אין לך מה להתנגד, אין לך יכול להתנגד. את כאלוהים רוצה להיות פה ולסבול מזה שאת עובדת. אין לך מה לעשות נגד זה כלום, שום כלום. כדי להזיז את היד, צריך שאלוהים ירצה שתזיז את היד. לרצות, לא משנה מה קורה לך, אני כאלוהים עכשיו רוצה שזה יקרה, מצד אחד, זה הכי טוב. זאת אומרת, אני רוצה את זה, מה אתה רוצה לך? אני רוצה. מצד שני, זה הכי גרוע. כאילו, ולמה אני רוצה את זה? לדפק, זהו. אני כאלוהים רוצה את זה, עבוד לי. ומצד שלישי, מה זה משנה בסופו של דבר? טוב לי, לא טוב לי, רוצה את זה. לא רוצה את זה, כן רוצה את זה, למה רוצה את זה, מה רוצה את זה, מה זה משנה? ככה, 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 זה לא משנה. זאת אומרת שבסופו של דבר שאת הולכת לעבוד, את אמורה לחוות ארבע חוויות. חוויה ראשונה, זה חוויה של היום. אני גם רוצה את זה, אני גם לא רוצה את זה, אני גם רוצה את זה, זה הראשון, כל הסיפורים. חוויה שנייה אומרת, הכי טוב לי בעולם, כי אני רוצה את הכל, אני רוצה שיהיה מקום וזמן.